בניין מבטון שיש לו פתחים. כן. זה מאוד הבניין, ועל זה אתם עושים עבודה אדירה ובסוף עושים זכויות על בטון. יש מצב אבסורדי כבר בתפיסה של הבניין. איך אתה חי עם זה? סוג של ארכיטקטורה שהיא... מבחינת המהות שלה בעצם, מה זה הבניין? בניין בטון עם חלונות. עכשיו אתה עובד נורא קשה כדי לצפות חוקיות וחלונות על קיר בטון. בשביל מה כל המאמץ הזה? הארכיטקטורה המודרנית בכל זאת היה לה פרמטרים של חשיבה וסוג של אמת דאטה באמת מושתש, אבל פה זה כבר מגיע ממש לאבסורד שאתם עובדים נורא קשה כדי לפתור את זה. עניין של הגדרות, זאת אומרת, אני מסתכל על מה שהבאת. אחד לאחד. יש לך בניין בטון, ואתה מצפה אותו עם חוקיות כאילו חלונות, שהם לא חלונות, ב-90%. אם יכולתי לבנות אותו, זה היה פרויקט מצוין. יכולתי לבנות אותו משפדה, זה גם היה טוב. אבל אני, מה שנקרא, סך הכל האדריכל, כן? אז אני יודע... בכוונה אני אומר את זה ככה, אני יודע מה האימג', אני יודע איזה בדיקות אני עושה, אני יודע לתת את המקסימום אינפוט שאני נותן. עכשיו, אם מישהו היה אומר לי, בוא קח, יודע מה, אפשר לעשות את זה במשהו אחר, הייתי שמח, אבל זה לא, כל עוד הבטון יהיה יותר זול מכל דבר אחר, אז יהיה בטון. אני מבין, אני מדבר מבחינת התפיסה של מהות בניין. תפיסת עולם, לא איך פותרים את זה. מה אתה חושב? אני לא רוצה להיכנס לסיפורים של סגנון, אני נגד סגנון. אני חושב שצריך, באמת, אני חושב שצריך לייצר בניינים טובים, בניינים נעימים, בניינים מתאימים. אני לא דווקא אומר יפים, כן, כי זה בעיני זה, אבל אני חושב שאנחנו בעצם מייצרים חללים ופותרים פתרונות, כן, ופותרים בעיות, כן, מנסים לתת פתרון. האימג' כאן הוא כן היה חשוב, אז אתה קצת זורק אותי לפוסט, כן? אבל הדימוי היה ענן. וזאת הדרך הכי טובה שהצלחנו לייצר את הענן. נכון שזה משהו שהוא סוג של מעטפת, וזה מה שבאנו לפתור, אבל זו הייתה המשימה במקרה הזה. אני יכול לראות לך בניינים אחרים, אנחנו עכשיו עושים בניין אחר, שהוא בלית ברירה, כי הוא לא מפלדה דווקא. כי עניין של עומסים, שאין לנו ברירה, אז הוא יצא מפלדה. אני מאוד מקווה להיות במצב שאני אוכל מהסרטוטים האלה לזרוק אותם, וכנראה שזה יגיע. לזרוק אותו לאיזה מדפסת, שתבנה את זה באיזה חומר אחר לגמרי, ואז באמת המעטפת והפנים, הכל יהיה אחד. הכל יתנהג בצורה רציפה, באופן כזה שזה יהיה אמיתי מוחלט, כן? אבל אנחנו עוד לא שם. אני מאוד מקווה שנהיה שם. העניין הזה של אמת באדריכלות הוא נושא מורכב בפני עצמו, כן? אני מבין מה שאתה אומר, אני גם לא סותר את זה. לא רחוק משם אנחנו עושים עכשיו איזשהו בניין משכן אוספי הטבע, אז גם כן הכי זול היה בבטון. וגם כן אנחנו מצפים אותו בפרודמה, בחלקים ממנו, משהו כזה. יכול להיות שזה צריך להיות בפלדה, יכול להיות שזה צריך להיות בעץ. היכולת שלנו להשפיע על זה היא מסוימת. אני מאוד מקווה שפעם אחת במדפסת הכל זה יצא החומר הנכון. מקווה שעניתי לך פחות או יותר, אני לא... זה פחות או יותר המצב. כן.